שלום, שמי ריי מאור, והיום אני רוצה לדבר איתכם על בריאת מציאות. מה זו בעצם בריאת מציאות? מדוע אנחנו צריכים את הערכים של בריאת מציאות? הכל. בעצם כולנו בוראים מציאות בצורה זו או אחרת, חלק מאיתנו מודעים לזה, וחלק מאיתנו פחות מודעים לזה. זאת אומרת, כאשר אנחנו חושבים, כאשר אנחנו מרגישים, כאשר אנחנו חושבים על משהו חיובי או שלילי, ומכניסים לתוך זה רגש, אנחנו בוראים מציאות זו או אחרת, כי העולם בסופו של דבר משקף בחזרה את המחשבות והרגשות שלנו. מה זאת אומרת? זאת אומרת שאנחנו לא חלק מהעולם, אנחנו העולם. זאת אומרת שהעולם מבוסס על מחשבה אנושית, על תודעה, אנחנו רואים ובוחרים לראות דברים בצורה מסוימת, זה לא רק בתוך הראש שלנו, אלא יש איזשהו משהו שאנחנו משדרים כלפי חוץ שחוזר אלינו. זאת אומרת, לפעמים אנחנו יכולים לשים זרע של מחשבה חיובית, ובסופו של דבר זה יפרח. ואותו דבר עם מחשבות שליליות. אנשים שמפחדים ממחלות ובונים לעצמם חששות מסוימים כל הזמן, הם מושכים בחזרה על ידי אפקט המשיכה, קוראים לזה גם חוק המגנות, דברים ותוצאות שליליות. אבל אם אני אהיה אופטימי ועכשיו חיובי, ואשלוט על המחשבות שלי, ואשתדל להיות יותר בהתרכזות על רגע הווה מאשר על רגע עתיד, אז בסופו של דבר העולם לפי חוק המגנות יחזיר לי בחזרה תוצאות חיוביות. היום אני רוצה לדבר על כמה שיטות שונות, שיטות יותר פרקטיות, אוקיי? לאנשים שהם יותר הגיוניים ופחות אנשי רוח. אז דבר ראשון, אנחנו צריכים לחשוב קדימה. מה זאת אומרת לחשוב קדימה? בניגוד למה שאמרתי, לחשוב ברגע הווה. בלילה לפני, רבע שעה לפני שאנחנו הולכים לישון, לקחת את הזמן הזה כדי להגיד מנטרות מסוימות, או לראות ולדמיין, visualize, מה שנקרא, את מחר. מה אני רוצה לעשות מחר, אם אני אהיה מבסוט על הדברים שאני עושה מחר, איך התוצאות של הפגישות מחר יסתיימו. גם מאוד חשוב כשאנחנו מתכננים את המחר ואת רשימת המטלות שיש לנו למחר, לשמור על רשימת מטלות שאנחנו יודעים שאנחנו יכולים לעמוד בה. מה שרוב האנשים היום עושים זה שהם נותנים לעצמם יותר מדי דברים לעשות, ואז הם חווים אכזבה עצמית כשהם לא מגיעים למספר המטלות שהם חושבים שהם הגיעו. עדיף לתת לנו פחות ולעשות יותר, ואז אנחנו מרגישים הרבה יותר טוב עם עצמנו, מבסוטים הרבה יותר, ביטחון עצמי עולה, אהבה עצמית עולה, וכל שלל הדברים הטובים שמגיעים עם זה. אז מעבר לזה שאנחנו ברבע שעה האחרונה לפני השינה, זה חשוב להבין שזה זמן שאנחנו מחלחלים דברים לתת המודע שלנו. תת המודע, העני העליון, או ושלל גווניו והמילים השונות שאנחנו יכולים לקרוא לזה, אם אתם אנשי אמונה, אז אפשר להגיד שזה לדבר עם אלוהים או עם המלאכים השומרים שלכם. בסופו של דבר, תת המודע הוא מאוד שונה מהמודע. הוא מקבל כן ולא. הוא מקבל דברים כמו שהם, כמו שאתה מחלחל אותם אליו. אז כדי לדבר אליו בצורה הנכונה, אנחנו תמיד נדבר בזמן הווה, במחשבה חיובית, ואנחנו אף פעם לא נגיד לו לא. אנחנו לא נגיד לו, אני שמן, אנחנו לא נגיד לו, אני... כל הדברים השלילים שאנחנו לא רוצים להביא לידי ביטוי. אם אני נגיד רוצה להיכנס יותר לכושר, אז אני אדמיין את עצמי יותר בריא, אני אדמיין את עצמי עושה פעולות מסוימות. כמובן שהדברים האלה צריכים לבוא יד ביד אם באמת לעשות את זה. אבל אנחנו צריכים לדמיין את זה קודם, לראות את זה בתוך הראש שלנו, להכניס לזה את הרגש. אם למשל עכשיו יש לי הרגל רע שאני רוצה להיפטר ממנו, נגיד אני מעשן סיגריות ואני רוצה להיפטר מזה. אז דבר ראשון, אני אדמיין. אני אדמיין את עצמי לא מעשן. איך זה נראה בכלל? אם דמיינתי את זה עד עכשיו, אני אנסה לא לחשוב על הפסקות של סיגריות, אני אנסה להימנע ממקומות שבהם אני רואה אנשים נגיד מעשנים, אבל יש לי איזושהי תמונה כללית. דבר השני, אני אכניס לזה רגש. מה זאת אומרת רגש? אני מתרגש עכשיו להפסיק לעשן. שנים ניסיתי להפסיק לעשן. אני רואה את עצמי עכשיו בגוף יותר בריא, פחות מסריח מהידיים, אני רואה את עצמי חוסך, אני מתרגש. אני אוהב את הגוף שלי, בגלל זה אני בוחר להפסיק לעשן. ואני אמצא את כל הסיבות שיצדיקו לי את הסיבה ואת את מה שראיתי דבר ראשון בתור רעיון, ואיך שזה יתאים לזה. מבינים? אני אתחיל להסתובב עם אנשים שמעשנים פחות, אני אתחיל לראות ממש את כל הסיבות. עוד שלב בדרך זה לשים כוונה. מה זאת אומרת? הכוונה זה אני מאמין בעצמי ואני מאמין ביכולת שלי להפסיק לעשן. אני רואה את עצמי, בשלב יותר מתקדם אתם כבר תראו שזה רק סוויץ' קטן,
כי זה הכל עניין של אמונה וכמה אני מאמין ביכולת שלי. ואת הדבר הזה של להפסיק לעשן אפשר להקביל לכל דבר אחר שאנחנו רוצים. אני רוצה יותר להיכנס לכושר, אני רוצה להיות יותר נדיב, אני רוצה להתנדב, אני רוצה לחייך יותר ביום יום. כל דבר שאני רוצה, אני יכול להכנס אותו לתוך המסגרת הזאת של בריאת מציאות. אז שמתי כוונה. אני שם כוונה, אני מאמין שאני יכול, ואני מאמין שאני אצליח, אני יודע. זה מאוד חשוב לדעת. אני לא מדבר איתכם על לרצות, אני מדבר איתכם על להגיע לידיעה. אני יודע שאני יכול להפסיק לעשן. אני יודע שאני יכול להיות בן אדם יותר טוב. אני יודע שאני יכול לעשות מדיטציה פעם ביום. אני יודע שאני יכול. אני יודע כי אני מאמין בעצמי. שלב הבא, אמונה. אמונה זה משהו שמתחיל מקטן ולאט לאט הולך וגדל. בחוק המגנות, אנחנו מדברים על אמונות קטנות. תדמיין לעצמך את החנייה שרצית. תדמיין לעצמך את סוף הפגישה. תדמיין לעצמך את המשכורת גודלת בתוך חשבון הבנק שלך על בסיס חודשי. תדמיין לעצמך את המישהי שאתה רוצה להכיר היום בערב, או לבחורה, המישהו שאתה רוצה להכיר היום בערב, איך היית רוצה שהמערכת יחסים תיראה. אז אנחנו מדמיינים את זה, אנחנו שמים כוונה, ואנחנו מתחילים מאמונה קטנה, ולאט לאט אמונה שלנו בעצמנו, ביכולות שלנו לברוא מציאות, הולכת ומתחזקת. זאת אומרת שאנחנו מתחילים מקטן, ובסופו של דבר אנחנו מגיעים למצב שוואו, אני יכול לעשות דברים מדהימים. הגוף שלי, אני יכול לרפא אותו ממחלות. אני יכול להגיע למצב שבו אני כמעט ולא מזין אותו. אני יכול להגיע למצב שבו אני כמעט ולא מרגיש רגשות שליליים של כאב, של עצב. כמובן, אם זו הבחירה שלך. שלב נוסף בכל זה, וזה שלב מאוד חשוב, והוא גם פרדוקסלי, זה שחרור הציפייה. אני יודע, זה אומר שאני יודע, אוקיי? זה כמו לקחת אוטובוס. לקחתי אוטובוס, אני יודע שהוא יגיע לתחנה. אני יודע. אני לא מצפה שהוא יגיע לתחנה, אני פשוט יודע. כאשר אנחנו שמים ציפייה, אנחנו בעצם מצפים למשהו שאנחנו כאילו אומרים שאולי הוא לא יתגשם. ושהספק הקטן הזה יכול לחלחל לתוך המודעות שלנו, ואז בריאת המציאות שלנו אינה עוצמתית באותה מידה. לדעת זה פשוט לדעת. לצפות זה לפגוע בידיעה. גם לצפות גורם לאכזבה. כשאנחנו מצפים מבן הזוג שלנו שיתנהג בצורה מסוימת, בסופו של דבר הוא לא מתנהג בצורה הזאת, ואז זה מאכזב אותנו. עדיף פשוט לקבל את הכל בתור משהו מושלם. אז כשאנחנו בוראים מציאות, אנחנו נשתדל שלא לצפות. אנחנו פשוט נדע לשחרר את הציפייה, חברים. לשחרר אותה. זה מאוד חשוב. כשאנחנו פותרים חידה לדוגמה, שמתי לב שאנחנו תמיד רצים במעגלים ומנסים לחשוב על אותם פתרונות, אותם פתרונות, אותם פתרונות. כשיש משהו בחיים שלנו שמציק לנו כל הזמן, אנחנו חושבים רק עליו ורק עליו ורק עליו, ואנחנו לא צריכים להשתחרר מזה, אבל אופ, לרגע שמנו את זה בצד, אופ, לרגע נתנו לתת מודע שלנו, למלאך הקטן שכתב שמאל שלנו, שלוחש לנו באוזן, ופתאום פתרון מציג את עצמו. או שאנחנו נשון בלילה, ופתאום בבוקר קמנו עם פתרון, הפלא ופלא. הדבר הקטן החכם הזה שבתוך הראש שלנו, שאנחנו לא מודעים אליו, פשוט הביא לנו את הפתרון, הביא לנו את התשובה. אז הוא גם זה שיביא לנו את הדברים האלה. צריך להיכנס למצב של טראסט, להאמין שהדברים פשוט יקרו כמו שאתם רוצים. וזה היעדר הציפייה. אז זה 5 דקות כאלה, או 6, או לא יודע כמה היה באמת, על בריאת מציאות, ונפרסם עוד כל מיני טיפים קטנים, אני מקווה שיעזרו. תודה רבה.